נפלה בחלקי הזכות להציג בפניכם את יאיר שטרן, אם כי אני לא חושבת שצריך להציג אותו, אני מניחה שכולכם מכירים אותו כמנכ״ל לשעבר של הערוץ הראשון של הטלוויזיה. היום יאיר שטרן משמש כמנכ״ל התזמורת הסימפונית של ירושלים וכיושב ראש העמותה להנצחת מורשת הלח"י. אני רוצה לנצל את המומנטום הזה של מפגש משפחתי אינטימי משהו כדי לשתף אתכם גם בצד שלנו ארכיונאים בקבלת חומר ארכיוני וקשר עם משפחות. אצלנו כאן בארכיון מספרים שלפני כ-15 שנה ענת בנין, שהיא כאן ראש מדור התצלומים, ישבה על ספסל הלימודים יחד עם בתך ענת, וכנראה ששם התחילה איזשהו שיח על הארכיון הציוני, על המשפחה וכולי, ואצלנו ככה מספרים ששם זה התחיל. בעצם אנחנו נפגשנו לפני כ-15 שנה בתחילת שנות ה-2000 אחרי שאמך נפטרה והתחלתם לחשוב מה אנחנו עושים עם החומר הארכיוני. לנו כעובדים המפגש עם המשפחות הוא מפגש תמיד מאוד מרגש, מעניין. אנחנו פוגשים אנשים שהם ילדים, צאצאים של דמויות שבוודאי בשביל הקהל הצעיר, אבל הם חלק מההיסטוריה שלנו. לפעמים הם גם שמות של רחובות, אבל הם אנשים שעשו היסטוריה. והמפגש עם המשפחות שגם חיות בצל, אני לא יודעת אם להגיד בצל, אבל לצד אותם דמויות ואנשים חשובים הוא דבר מאוד מאוד מיוחד. כמה מילים על ארכיונים אישיים. אנשים פרטיים לא חייבים על פי שום חוק לשמור את המסמכים שלהם, את הניירת שלהם. יש אנשים שיש להם תודעה מאוד מאוד מפותחת של חשיבות החומרים האישיים שלהם, וכל ארכיון אישי הוא משהו חדש. כל מפגש עם משפחה הוא סיפור אחר. אני תמיד אומרת שאם אנחנו מספרים שיש לנו ארכיון של מישהו, זה עוד לא אומר שיש לנו הרבה חומר. יש לנו ארכיון של מישהו חשוב, אבל לא צריך לבדוק מה נשמר, אם הבן אדם עצמו היה מספיק מודע לחשיבות ולתיעוד של מה שהוא עשה, או אם המשפחה שלו ידעה לשמור את הדברים, או שמרוב זה שהם רצו לשמור ושאף אחד לא יתקרב ויגע, אז הדברים הולכים לאיבוד, או אחרי כמה דורות נמכרים במכירות פומביות כאלה ואחרים. אין לי ספק שבמשפחת שטרן לא היה להם ספק על החשיבות של התיעוד, אבל בכל אופן אני רוצה לציין שהארכיון שקיבלנו הוא ארכיון מאוד מיוחד. כמו כל ארכיון אישי, הוא בנוי מהחלק האישי, ההתכתבות האישית, המסמכים האישיים של הבן אדם עצמו ושל המשפחה. אבל הדבר העיקרי והחשוב בחומר שקיבלנו זה שהוא בעצם העיזבון הספרותי של אברהם שטרן. אברהם שטרן היה אינטלקטואל, היה איש ספר, משורר. הוא תמיד כתב, הוא יצא ללימודים בפירנצה לקראת לימודי דוקטורט של השפות הלטיניות, נכון, הקלאסיות. והדבר הבולט בחומר שקיבלנו זה באמת שיש הרבה מאוד מחברות של טיוטות, של שירים, כתובים בכתב יד, כתב יד מרובע וכתב יד עגול. עם הערות, וכדי לסדר את החומר היינו צריכים ללכת ולקבל ייעוץ אצל המומחים בתחום, הרי אנחנו לא ארכיון ספרותי פה, וזה היה באמת חומר שהיה יוצא דופן מבחינתנו. אני חושבת שזה הזמן להעביר לך את רשות הדיבור. יש כמה פריטים בתוך הארכיון שאתה רצית לספר. אולי עוד מילה אחרונה, אנחנו היום ה-10 לפברואר 2020, אברהם שטרן יאיר נרצח ב-12 לפברואר 1942, כמעט יום ביום 78 שנה. אני לא אגיד מה גילך, אתה הרי נולדת אחרי שהוא, כמה חודשים אחרי שהוא נהרג, וזה אולי גם דרך ככה להנציח את זכרו. תודה רבה סימון, שלום לכם. אני רוצה קודם כל להגיד למה אנחנו כאן. כשאמי נפטרה ב-2002, מצאתי אצלה בבית הרבה מסמכים והרבה חומרים של אבא. והחזקתי אותם אצלי בבית, ואחרי 6 חודשים בערך נפטר אחיו היחיד של אבא שלי, דוד שטרן, שהיה נשיא ארגון הקבלנים, אם מישהו זוכר, חבר כנסת.
וגם אצלו בבית היו הרבה חומרים של אבא, שביתו נתנה לי. ואז אמרתי לעצמי, מה אני אעשה עם החומרים האלה? אני לא ארכיון, אני לא יודע איך לטפל בהם. וחשבתי לאן אני אתן אותם. היו שלוש אפשרויות. אפשרות ראשונה, מכון ז'בוטינסקי. אבל היות ואבי היה יריב פוליטי של ז'בוטינסקי, הוא יצא נגדו באמת בממש מלחמת חורמה אידיאולוגית, ולכן גם פרש מאצל והקים את לחי. אני לא אכנס כאן לכל ההיסטוריה, אבל לא נראה לי מתאים שהארכיון של שטרן יהיה אצל ז'בוטינסקי. האפשרות השנייה הייתה ארכיון צה"ל, אבל ארכיון צה"ל, מניסיון, הוא מבורדק בצורה בלתי רגילה. קשה מאוד לסדר שם חומרים, וגם כשהחומר כבר מסודר, אם בא איזה חוקר או סטודנט או מישהו שמבקש חומר, הוא צריך לעבור שבעה מדורי גיהנום בשביל להגיע לחומר. וזה אנחנו לא רוצים. אז נשאר הארכיון הציוני. ואז היה פה יושב ראש ההנהלה, מתי דרובלס, זיכרונו לברכה, שהיה גם ידיד אישי שלי, ופניתי אליו ומתי אמר, בוא, אנחנו ניתן לך את כל הטיפול הכי טוב שיש, והכיר לי את סימון, וסימון טיפלה בחומר באמת בכפפות של משי, והתוצאה היא הקטלוג הזה שהוא מכיל את כל הפרטים שהגיעו לארכיון, חלק מהם נמצאים פה בתיבה הזאת השקופה, תוכלו לראות אחר כך, חלק מהפריטים מהעיזבון של אבא שלי. אבל היות ואנחנו נמצאים כאן בחגיגות של 100 שנה לארכיון הציוני, אז החלטתי לתת לכם מתנה. והזכרת את ביתי ענת שלמדה באוניברסיטה, היום היא דוקטור להיסטוריה צבאית. אם לומדת במכללה לביטחון לאומי, וענת תוך כדי לימודי הדוקטורט שלה הלכה לספרייה הלאומית, ושאלה במקרה אם נשאר להם איזשהו חומרים של הסטודנט אברהם שטרן בשנות ה-20 המאוחרות וה-30 המוקדמות, ולהפתעתה הספרן שם אומר, כן, ישנה פה תעודת המאסטר שלו, המקורית. מסתבר שאבי יצא ללימודים בפירנצה, באיטליה, לעשות דוקטורט, סימון הזכירה את זה, על הארוס בשירה היוונית, והוא ביקש מדוד רזיאל, החבר שלו, לגשת לאוניברסיטה לקחת את התעודה, כי לא היה לו זמן. דוד רזיאל מעולם לא הגיע לקחת את התעודה, והיא שכבה שם קרוב ל-80 שנה, ועכשיו הבאתי אותה, תחזיק את המיקרופון. כן. שמרנו אותה ככה. איזה יופי. אז נפתח, תגיד לי, הספרייה הלאומית נתנה לך את זה? כן, כן. וואו, קצת חריג, אני בטוחה. לא, יש להם שני עוד עותק. יש להם עוד עותק. זאתי התעודה המקורית של המאסטר של אברהם שטרן בעברית וגם באנגלית, ועל ידה יש גם את רשימת כל הבוגרים במחזור של 1933 באוניברסיטה העברית. אז זהו, אני מעניק לכם את זה כתוספת לאוסף. אני יודע, אני יודע שאצלכם זה יהיה בידיים הרבה יותר טובות מה שאצלי. אז זהו, אז מילאנו את חובתנו המוסרית. זהו. אז בואו, כן, במקום שאני אתחיל לנאום לכם סיפורים, אני החלטתי לא לנאום, אלא לספר כמה אנקדוטות קצרות לפי מסמכים שהכנו. אז מה יש לך פה? חיילים אלמונים. אוקיי. אז כן, חיילים אלמונים, טוב, וכולם מכירים את השיר, הוא נכתב ב-1932 על ידי אבי יאיר בנבי מוסה, במדבר יהודה, בזמן שהוא היה שם באימונים של האצ"ל, בקורס
של האצ"ל, והוא היה בהתחלה המנון האצ"ל. הוא בא עם המילים האלה לאימי, שהייתה חברתו אז, עוד לא היו נשואים, וביקש ממנה שיקרא את השיר, והוא שאל אותה אם מישהו ימצא חן בעיניו השיר הזה, והוא גם מנהם את המנגינה. והיא, שהייתה מוזיקאית ומורה למוזיקה, אמרה לו, בוא מהר הביתה, נכתוב את התווים לפני שתשכח את המנגינה. והיא ישבה וכתבה את התווים, שהמנגינה שהוא בעצם הלחין, אבל הוא לא היה מקצוען בהלחנה. והמילים האלה וההמנון הזה אחר כך הפכו להיות המנון הלחי, והיום זה שיר שמוכר לכולם. אז איך חיילים אלמונים? מה הבא? התנ"ך. התנ"ך נמצא גם פה, בתיבה השקופה הזאת. יאיר היה, לא הייתי אומר אדם דתי, אבל אדם מאמין ושומר מצוות, ונהג כל ערב לפני השינה לקרוא פרק בתנ"ך. ובתנ"ך הוא גם סימן בעיפרון מילים או חיבורי מילים, ששימשו אותו אחר כך בשירה שלו. בשירה שלו אפשר למצוא הרבה ביטויים תנ"כיים ומושגים תנ"כיים. והספר הזה ליווה אותו כל חייו הקצרים, וכאשר היה המצוד הגדול של הבריטים אחריו, והוא נדד ממחסה למחסה, ממקלט למקלט, בתקופה שאנשים לא רצו לפתוח את בתיהם ולהחביא לוחמי מחתרת, הייתה לו מזוודה קטנה שהייתה בה מיטה מתקפלת וספר התנ"ך. וזה הכל. והוא נדד איתו ממקלט למקלט, מגן ציבורי אחד למשנהו, ובעצם מה שהוא הותיר אחריו זה את המיטה המתקפלת, את ספר התנ"ך, וארנק שהיה בו גרוש וחצי. זאת הירושה. אז התנ"ך הזה הוא מאוד יקר, והוא טוב שהוא פה. רפליקה שלו יש במוזיאון הלח"י בבית יאיר, ברחוב שטרן בתל אביב, בשכונת פלורנטין. אבל הספר הזה הוא בעצם פריט אולי הכי יקר שנשאר ממנו. הלאה. זה השלט, כן. יאיר, אני אקרא לו יאיר, אם לא אכפת לכם, כי ככה אני קורא לו לאבי, אני מעולם לא הכרתי אותו, נולדתי 5 חודשים אחרי שהוא נרצח. הוא נולד בעיירה בשם, עיר קטנה בשם סובלק, בצפון מזרח פולין, כ-40-50 קילומטר מגבול ליטא. אביו היה רופא שיניים, אמו הייתה מיילדת, והיה להם בית במרכז העיר. ב-1987, עוד שהיה שלטון קומוניסטי, נסעתי עם דודי, דוד שטרן, אחיו של אבי, לבקר בסובלק ולראות את הבית של המשפחה. והגענו לבית הזה, גרו בו שתי משפחות פולניות, בית של שתי קומות, משפחה אחת למעלה, אחת למטה. לא רצו לתת לנו להיכנס, כי כמובן הם חשבו שאנחנו באים לקחת בחזרה את הרכוש, אתם מכירים את הסיפורים האלה. ובעזרתו של עורך העיתון המקומי, הצלחנו לשכנע אותם שאנחנו לא רוצים לקחת את הרכוש ורק לראות את הבית. הייתה איתי גם ביתו של דוד ורעייתי הדסי, וראינו את הבית, וכתוצאה מזה שהבית באמת נשאר במצב טוב ושלם, הגרמנים אגב שנכנסו לעיר לא הפציצו את העיר הזאת, כך שרוב הבתים נשארו שם שלמים. ודודי דוד הגיע להסכם עם ראש העיר של סובלק, שאנחנו מוותרים על הרכוש, על הבית, אבל בתמורה הוא מבקש שיהיה שלט על הבית שיאמר שפה גם בפולנית וגם בעברית, שפה זה הבית שבו נולד אברהם שטרן, לוחם ומשורר,
שנפל בתל אביב בחפי בשבט תפשין ב' והשלט הזה נמצא שם עד היום. לפני כמה שנים אני ביקרתי שוב בסובל לצורך הסרטת סרט על אבי, והיום הבית הוא בנק, סניף בנק. מבחוץ זה נראה אותו דבר, בפנים זה סניף בנק, אבל על הקיר החיצוני עדיין נמצא השלט הזה. נקסט. זה מעניין. זה הצעה של אבי לנוסח למצבה של סבא שלו מצד אימא. לאימא של אבי קראו הדסה עליה גרושקין, ואביה שמו היה רפאל גרושקין, הוא היה סופר ועיתונאי בעיר בליטה שנקראה פעם וילקומיר. אני נסעתי לפני 20 שנה או משהו כזה, 15 שנה לליטה לחפש עקבות או שורשים, וקודם כל הסתבר שאין עיר כזאת. הליטאים שינו את שמה, כן, שינו את השם וילקומיר. יש הרבה אנשים בארץ שקוראים וילקומירסקי, וכן, הם משם, אבל היום קוראים לעיר אוקמרגה. אוקמרגה, ובאוקמרגה חיפשתי את בית הקברות היהודי, היה שם פעם בית קברות יהודי, היום זה קר דשא ענק שאין עליו כלום, רק באמצע יש מצבה אחת של יהודי ששמו היה שוורץ או משהו כזה, וזהו, מחקו את כל בית הקברות, לא נשאר ממנו זכר. במרכז העיר יש אולם כדורסל ענק, אולם סגור של כדורסל עם יציאים בפנים והכל. בחוץ יש שלט, פה היה בית הכנסת הגדול של וילקומיר. אבל בפנים זה מגרש כדורסל, אבל זה נתן בכל זאת איזושהי התרגשות גדולה, מכיוון שידעתי שהסבא רבא שלי התפלל בבית הכנסת הזה. אז זה היה רפאל גרושקין, ולצערנו אין מצבה, אין בית קברות, אין כלום, אבל אנחנו שומרים את השם, והבן הצעיר שלי נקרא דן רפאל, על שמו של רפאל גרושקין. הבא. זאת מודעת אבל על מותו של הסבא שלי, אביו של יאיר, מרדכי שטרן. מרדכי ברב אברהם. אברהם זה שם שרץ אצלנו במשפחה. לאביו, סבא רבא שלי מצד שטרן, גם שמו היה אברהם, הוא היה מהעיר פוניבז' בליטה גם, כולנו ליטאים, ליטווקים. גם בפוניבז' הייתי בחיפוש אחרי שורשים, חיפשתי את בית הקברות, גם שם יש פארק גדול, אין בית קברות, ובכניסה יש אבן שכתוב עליה ביידיש, שפה היה בית הקברות היהודי של פוניבז', אבל אין שם שום דבר, ממש כלום, פארק. אגב, לא הנאצים הרסו את בית הקברות הזה, אלא הקומוניסטים. השלטון הקומוניסטי בשנות ה-70 הרסו את בית הקברות לחלוטין. הסבא הזה נפטר ב-41. הוא נפטר בצורה, בוא נגיד לכם, כשהגרמנים נכנסו לעיר סובלק, עיר הולדתו של אבי, הם קראו ברמקולים לכל היהודים לבוא ולהתרכז בבית הכנסת של העיר. הסבא והסבתא שלי מצד שטרן גם כן הלכו לכיוון בית הכנסת, וסבתא שלי ראתה מרחוק שבית הכנסת מוקף בשריוניות של הצבא הגרמני, והבינה שמהדבר הזה טוב לא יצא. לקחה את הסבא, חזרו הביתה, לבשו מילים חמים, זה היה בנובמבר או בדצמבר, היה כבר קר מאוד, לקחו קצת כסף ורצו ליערות.
כדי לחסות את הגבול לליטא, כי הם שניהם במקור מליטא וידעו שיוכלו, וליטא עוד לא הייתה בידי הגרמנים, היא הייתה בידי הרוסים, והאמינו שיוכלו למצוא שם מחסה אצל משפחה או ידידים. ביער, הסבא שלי קיבל סטרוק, חצי גוף שלו שותק, והסבתא איכשהו הצליחה לסחוב אותו כמה קילומטרים טובים עד שהיא מצאה איזה עיקר עם עגלה שנתן לו כסף, הוא לקח אותו לבית חולים בעיר קובנה. שם הוא שכב איזה חודשיים שלושה ונפטר. והיא ישנה על ידו בחדר, היא הייתה מיילדת, אז היא הייתה לה הכשרה גם אחלה לטפל בו, אבל שום דבר לא עזר. ואחרי שהסבא נפטר, האנשים מהלכי סידרו לה תעודות מזויפות והיא הצליחה להגיע לארץ ב-41. ועוד לפגוש את אבי, את יאיר ואת דוד בנה כמובן, והיא נפטרה כשהייתי בן 5, משהו כזה. 47. והסבא נפטר שם בקובנה. כשעשינו את הסיבוב שורשים הזה, גילינו, מצאתי בית חולים יהודי בקובנה, שנקרא ביקור חולים. הבניין עומד, הוא בניין ריק, החלונות שבורים, ציפורים וכל מיני חיות משלשלים שם את צועתם, ו... הכל מוזנח, אבל יש ריב בין שלטונות ליטא ובין שרידי, לא הייתי אומר הקהילה היהודית, אבל הקהילה היהודית הנוכחית של מי הרכוש, והבית חולים פשוט עומד מוזנח וזהו. אבל לפחות הצלחתי לשים יד על המקום שבו הסבא נפטר. כן, זה רשימה, מכתב שמציין את כל הפרסים שאבי יאיר זכה בהם באוניברסיטה. הוא היה תלמיד באמת עילוי, מצטיין, שאם לא היה הולך למחתרת ולא היה הולך ומקריב את חייו למען עצמאות ישראל, הוא בוודאי היה מגיע לקריירה אקדמית מזהירה. ופשוט לא היה לו ממה לחיות, אבל כל הפרסים שהוא קיבל באוניברסיטה אפשרו לו שיהיה לו קצת כסף כדי להתקיים בשנות לימודיו. אז פשוט ציון, יש גם מכתבי המלצה רבים של הפרופסורים שלו באוניברסיטה העברית על ההצטיינות האקדמית שלו. מה עוד? מה? אז זה הפרסים, כן. אוקיי. זה כרטיסי ברכה. מה? כן, אוקיי, בסדר. אני רק רוצה, לפני שאלות, רק לקרוא לכם, היות ויאיר היה משורר. והוא היה משורר גם, הייתי אומר, בעל ערך נבואי. הוא... הרבה שנים לפני שהוא נהרג, בתחילת שנות ה-30, הוא ידע שהולכת לבוא קטסטרופה על העם היהודי, והוא ידע שהוא הולך להילחם באנגלים, שבהם הוא ראה שלטון זר, הוא היחידי הראשון בעצם, שהצהיר עליהם כאויב, ושצריך להילחם בהם בכל זמן, בכל עת, למרות שגם בזמן מלחמת העולם השנייה הם לחמו באנגלים. אבל הוא הבין שאם לא תהיה מדינה עצמאית פה שיהודית ויהודים יוכלו לבוא הנה באופן חופשי, לעולם לא תקום כאן מדינה עצמאית אם לא נגרש את הבריטים. והוא כתב שיר נבואי כזה: אני יודע יום יבוא או ערב, אפול בדד גוסס בשדה קרב, וסביבי תרבצנה חיות טרף, הישימון, המוות, השרב. אך מה ימתק בשדה הקרב המוות? מה יערב שרב לי בישימון? כשעיניי תהוד בתהום צל מוות, תראינה מסעות הניצחון.
זה סוג השירה שאני קורא לה נבואית, שהרבה שירים שלו מדברים על, על הקרבות שיהיו, על המלחמה שתהיה, ועל זה שהוא ייפול מתישהו בקרב ולא יזכה להגיע ליום הפדות, ליום הניצחון. אבל אחרי שהוא נפל, המחתרת המשיכה ללחום, ותודה לאל, הצליחו לו, המחתרות כולן הצליחו לגרש את הבריטים מפה, ויש לנו מדינה עצמאית. שאלות למישהו? או שהתעייפתם כבר מהשעתיים האלה שאנחנו מבנים פה? שזה גם בסדר? איפה מה? אני לא יודע, אני לא חושב שהיא נשמרה. מה שנשאר זה, כמו שאמרתי, התנ"ך, ארנק עם גרוש וחצי, הנעליים שלו, העניבה שלו, שעון שנמצא במוזיאון הלח"י בדרום תל אביב, ומה? הכתבים, כן, אבל לא, דברים שהיו איתו, שהיו איתו ביום שהוא נרצח. בבקשה? מברשת גילוח. כן, אבל יש רפליקה שלה במוזיאון הלח"י, אבל היא לא נשארה. אני יכול להגיד לכם גם שכשהוא נרצח, למעשה הלוויה שלו הייתה דבר מאוד מוזר, מכיוון שאנשי לח"י כמובן כולם הסתתרו, ואימא שלי הייתה בהיריון איתי, ודודי, דוד, אחיו של יאיר, לא רצה שהיא תשתתף בלוויה, הוא פחד שהיא תפיל את התינוק, ולכן בלוויה, בית הקברות כולו הוקף בשריוניות של אנגלים, של כלניות, בית הקברות בן נחלת יצחק, אתם בוודאי מכירים אותו, היום הוא בין תל אביב וגבעתיים, ורק שלושה אנשים היו בלוויה הזאת, דוד, אשתו, ואימא של יאיר, סבתי הדס עליה. והרצון של דודי שהאימא לא תשתתף בלוויה נבע מזה שבערך שנה ומשהו קודם נהרג דוד רזיאל, שהיה מפקד האצ"ל, והיה הרבה שנים חברו הטוב כמו אח של יאיר, למרות שאחר כך דרכיהם נפרדו על רקע המחלוקת הפוליטית בין האצ"ל ולח"י. ודוד רזיאל, כשהוא נהרג, אשתו הייתה בהיריון, אשתו שושנה, והיא ילדה ילד שמת כעבור יום. ולדוד רזיאל לא נשאר זכר בעצם. והדוד שלי פחד של אמא שלי יקרה אותו דבר, לכן הוא לא אפשר לה להשתתף בלוויה. וכדי לסגור את הסיפור הזה, הכינוי של דוד רזיאל באצ"ל היה האלוף בן ענת. ולכן קראתי לבת שלי ענת.